חדשות ספורט יום שישי, 21 באוקטובר. אתמול בשלב הבתים של הליגה האירופית, מחזור שלישי, מכבי תל אביב ניצחה בחוץ את אלקמר ההולנדית 2-1. למכבי תל אביב כבשו סקריוני, דקה 24, וגולסה, דקה 82. מיורין ישבה זמנית ל-1-1 בדקה ה-72. בסיום ניצחון חוץ למכבי תל אביב 2-1 על אלקמר בהולנד. במשחק נוסף שהיה אתמול במחזור השלישי בשלב הבתים של הליגה האירופית, בבית בו מכבי תל אביב מתמודדת, ניצחה ז'נט סנט פטרסבורג בחוץ את דונדלק 2-1. וזאת טבלת הבית בו מכבי תל אביב משתתפת. שני הקבוצות הראשונות יעלו לשלב הבא. וזאת הטבלה כאמור אחרי שלושה מחזורים ושלושה מחזורים לפני סיום המשחקים. במקום הראשון ז'נט סנט פטרסבורג 9 נקודות. מקום שני דונדלק 4 נקודות. מקום שלישי מכבי תל אביב 3 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה, מקום אחרון אלקמר נקודה. נשארו 3 מחזורים לפני תום המשחקים. תזכורת. קבוצה נוספת ישראלית שניצחה קבוצה הולנדית על אדמת הולנד. הדגש על המילים ניצחה קבוצה הולנדית על אדמת הולנד, קבוצה ישראלית נוספת, היא הפועל חיפה, שניצחה בשנת 1999 בגביע ופה 1-0 בהולנד את אייקס אמסטרדם משער של ג'ובאני רוסו בפנדל. ניצחון חוץ היה אז להפועל חיפה בהולנד על אדמת הולנד 1-0 משער של ג'ובאני רוסו בפנדל בגביע ופה. אגב, באותו משחק ג'ובאני רוסו החטיא פנדל נוסף. הניצחון ה-1-0 הזה של הפועל חיפה, ה-1-0 על אייקס אמסטרדם בשנת 1999, בגביע ופה, לא עזר לה במשחק בארץ, היא הפסידה קודם לכן 3-0. כדורגל. משחקי שלב הבתים של הליגה האירופית, מחזור שלישי. אתמול הפסידה הפועל באר שבע בבאר שבע 1-0. 1-0 הפועל באר שבע אתמול הפסידה בבאר שבע 1-0 לספרטה פראג משער של פול קרב בדקה 71. אבל זה לא ההפסד הראשון של הפועל באר שבע בבאר שבע במגרש החדש, הדגש על המילים במגרש החדש, כי הפסידה בחודש אוגוסט בגביע הטוטו למועדון ספורט אשדוד. הפועל באר שבע הפסידה למועדון ספורט אשדוד בבאר שבע באצטדיון טוטו טרנר החדש, הפסידה בגביע הטוטו למועדון ספורט אשדוד, 1-0 משער של דין דוד בדקה 66, וזה היה בחודש אוגוסט. אז זה לא ההפסד הביתי הראשון, של הפועל באר שבע באצטדיון טוטו טרנר. זה לא ההפסד הביתי הראשון של הפועל באר שבע באצטדיון טוטו טרנר, כי הפסידה בגביע הטוטו למועדון ספורט אשדוד. כדורגל. אז כאמור, אתמול הפועל באר שבע הפסידה בשלב הבתים של הליגה האירופית מחזור שלישי 1-0 לספרטה פראג. במשחק נוסף שהיה בבית בו הפועל באר שבע משתתפת, ניצחה אינטר 1-0 את סאות'המפטון, וזאת טבלת הבית בו הפועל באר שבע משתתפת. במקום הראשון ספרטה פראג 6 נקודות. במקום השני סאות'המפטון שהפסידה אתמול 1-0 לאינטר 4 נקודות, המשחק היה באיטליה. אז אני חוזר, במקום הראשון ספרטה פראג 6 נקודות, מקום שני סאות'המפטון 4 נקודות, מקום שלישי הפועל באר שבע 4 נקודות, מקום רביעי אינטר 3 נקודות. אז כאמור, במשחק נוסף שהיה בבית בו הפועל באר שבע משתתפת, ניצחה אינטר 1-0 את סאות'המפטון.
כדורגל, משחקי הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית. היום בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, במשחקים מרכזיים, עירוני נשר ומכבי נתניה נפרדו בשוויון 1-1. מכבי שעריים הפסידה 0-2 להפועל פתח תקווה. הפועל עכו והפועל עפולה נפרדו בשוויון 1-1. בני לוד ניצחה 3-2, בני לוד ניצחה 3-2 את ביתר תל אביב. כדורסל יורוליג. אתמול במחזור השני ביורוליג הפסידה מכבי תל אביב ביד אליהו 82-89 לריאל מדריד. אני חוזר על התוצאה, 82-89 לריאל מדריד ביד אליהו על מכבי תל אביב, הפסד למכבי תל אביב 89-82. עד כאן חדשות ספורט, להתראות וחג שמח.